קודש אשר תקראו אותם במועדם. סברי מרנן חיים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים כשם במצוותיו ותיתן לנו אדוני אלוהינו מועדים לשמחה חגים וזמנים לששון. את יום חג המצות הזה, את יום טוב מקרא קודש הזה, לרחם בעולם נפשנו, זוכרנו אדוני אלוהינו בו לטובה, ופוקדנו בו לברכה, והושענו בו לחיים טובים, כי בנו בחרת את חג המצות הזה, זמן חירותנו ביוון מקרא קודש, דרך ליציאת מצרים, כי בנו בחרת ואותנו קידשת, ומועדי קודשך ושמחה וששון נחלתנו. ברוך אתה אדוני מקדש ישראל והזמנים. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. רפואה שלמה ושיבוא שלום למדינה המסכנה שלנו. אמן. ברוכים הבאים.